במהלך התקפה של גצר הנחל והיערכות לשהייה של הצקאפ. במהלך ההיערכות זיהה באיתור תנועה חשודה. הגענו לכאן, התחלנו לסרוק את הבית, התחלנו מהפתח, מהפתח שנמצא כאן, ובעצם ניצאנו ראש חץ ראשון לימין. לאחר ההתקלה קיבלנו צרור מהדלת הזאת, בילגנו חזרה אחורה לפתח תוך כדי ירי, ואז נהיינו חילופי אש ורימונים עם המחבל באיתור הזה. מחבל לבן! מחבל אחד! שגיב, אולי יש עוד אחד! שגיב, אולי יש עוד אחד! עוד מחבל? כן! קיבלתי! שיהיה קדימה, שיהיה קדימה, שגיב. מחבל נוסף! אנחנו במצב שבו, אנחנו נמצאים כאן במטבח ומעלים ירי למחבל מהפתח הזה ומפתח בקיר שנוצר כאן במטבח. בסוף, באקט המסיים של הדבר הזה, נתנו הרבה רימונים לבית, נתנו הרבה ירי, נתנו לעשן ולאבק לשקוע, והאקט המסיים היה שהחוליית חוד פתחה את הבית, המחבל היה שם חי, תפס ממש תקנה של הנשק אחד הלוחמים. זה הגופה של המחבל הראשון, זאת הגופה של המחבל השני, סך הכל שתי מחבלים הרוגים.